בכלל, כיבוד אביהם זה עניין, זה עניין שבן או בת אסור להם לסבות להוריהם, לעשות להם משהו, להגיד להם, תביא לי את האוכל, תגהסו את החומצה שלי, תקנו לי את זה, תביא לי את זה. זה אסור, למה? כי זה זה לא כבוד שלהם. כבוד שלהם, אסור לסבות להם מה לעשות, אלא צריך לספר, אני אין לי אוכל, אין לי חולצה מגוהצת, אני צריך חליפה, אני צריך חולצה, אני צריך אוכל, כך מספר, והם מבינים שצריך להביא, אבל לתת פקודה, לסבות זה אסור, זה נקרא מזלזל באבי ואמו. זה צריך לחנך את הבנים, בנות, לא בגיל 2-3, אלא כשגדולים יותר, 6-7 מבינים, אז צריך לחנוך אותם שתמיד אם צריכים משהו מאבא ומאמא, לא לסבות להם, לא לתת פקודה, אלא לספר להם והם יבינו מה צריכים. מספרים על חזון איש רבי אברהם ישעיהו קרליט עליו השלום, שחיבר ספרים, סדרת ספרים על כל התורה כולה בשם חזון איש. איש זה לסבות השבות אברהם ישעיהו. רבי אברהם ישעיהו קרליט עליו השלום היה גדול הדור, ופעם הלך לבחון את ילדים בגיל 10, 8, 10 בערך, תלמוד תורה. ולבחון אותם מה הם יודעים, איך למדו, מה הם מבינים, מה יודעים. אז אחד מהילדים היה לו אומץ לב, היה אמיץ לב, לא פחד. קם ואמר, כבוד הרב, מה עשית שנהיית גדול הדור? ומה זכית להיות גדול הדור? זה צריך אומץ, זה גדול מאוד לשאול את החזון איש, ומה זכית להיות גדול הדור? אז החזון איש חשב קצת, אמר, בזכות כיבוד אב ואם. שהייתי מקפיד על כיבוד אב ואם באופן מיוחד, ולכן זכיתי לזה. מספרים פעם שחזון איש היה ביחד עם אחים, עם אחות, אחיות, אחים, אחיות, אולי גם אורחים, שהיו יושבים שם, ואימא שלו שאלה אותו, אברהם ישעיהו, למה אתה לא אוכל? אמר, אין לי מדלק. התקרבה, וראתה שלא רק שאין לו מדלק, אלא גם אוכל אין לו כלום, לא צלחת ולא אוכל כלום. הוא לא רצה לסבות לאמו, תביא לי אוכל, תביא לי מדלק, תביא לי צלחת, לא שום דבר. ישב ככה, ישב, עד שהיא באה וראתה שאין לו בכלל, תביא לו אוכל, תחתר את היום. זה הקפדה על עניין כיבוד אב ואם. זה היה מאוד צריך מאוד להקפיד על זה, להנך את הילדים על זה. ויש הלכה שאם אבא ואמא שניהם ציוו לבן או לבת לעשות משהו, להביא להם איזה פרי, איזה אוכל, שניהם, מי קודם? למי צריך להביא קודם? לאבא. למה? כי גם אמא חייבת בכבוד בעלה, בכבוד העלה. לכן קודם כל צריך להביא לאבא, אחר כך לאמא. ועכשיו אם אבא מסווה לבן או לבת, לא לכבד את האמא, לא יש בעלה. אם זה האמא מבקשת לעשות איזו עבירה, ודאי שלא נשמע. אבל אם זה
מבקשת לעשות איזה טובה, לעשות לה טובה, אבא מסווה לבן או לבית, לא לעשות, לא לשמוע לה, לא לכבד אותה, אסור לבן או לבית לשמוע לאביהם. למה? כי כאן אבא מסווה לבן או לבית לעבור על דברי תורה. הבן או הבת חייבים בכבוד האמא. אם האבא אומר, אל תכבד האמא, אל תביא לה מה שהיא מבקשת, אסור לבן או לבת לשמוע לאבא, אלא צריך להביא לה, וכי זה כאן זה מצווה, ואבא אין לו רשות לסמכות לבן או לבת לעבור על דברי תורה.